פרשת תרומה, התשפ"א. שלום ילדים צדיקים. היום אנחנו נלמד בעזרת השם ביחד את פרשת תרומה בחומש שמות. בפרקים הקודמים בפרשות הקודמות היה דממה הר סיני, בו הקדוש ברוך הוא התגלה לנו ונתן לנו את תורתו. הפרשה הקודמת הייתה פרשת משפטים, בה הקדוש ברוך הוא ציוונו איך לנהוג גם עם דברים של בית הדין, עבדים וכדומה. ועכשיו בעזרת השם נתחיל את פרשת תרומה. בבית המדרש יוסף חיים ואברהם למדו תורה. וואו, ברוך השם, סיימנו סוגיה מעניינת, אמר יוסף חיים. יוסף חיים הסתכל על השעון. ברוך השם, יש לנו עוד רבע שעה ללימוד. אברהם רוצה שנלמד קצת פרשת השבוע? רעיון מעולה, יוסף חיים. יאללה, בואו נתחיל בעזרת השם. בפרשה שלנו השם יתברך מצווה את עם ישראל בבניית המשכן, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. השם יתברך אומר לעם ישראל שאנחנו נקדש את עצמנו ונהפוך אותנו להיות סוג של מקדש בעצמנו. רגע, אבל איך בן אדם יכול להיות מקדש? שאלה יפה, אברהם. המקדש היה מקום להשראת השכינה בעם ישראל, ולכן כשאנחנו נמצאים במקומות קדושים ושומרים על הקדושה שלנו, כמו למשל לא רואים דברים לא טובים, שומרים לפה ולא אומרים דברים לא יפים, לומדים תורה, מתפללים, עושים מצוות וכדומה. בעצם מה שאנחנו בנוסף עושים זה הופכים את הגוף הזה למקדש, למקום של השראת השכינה. וואו, איך זכינו במצוות? כל כך נכון. בוא נביא עוד נגיעה על הפרשה. הקדוש ברוך הוא מצווה את עם ישראל לתת תרומה למקדש, שכל אחד יתרום כסף, זהב ונחושת למקדש. מצוות הצדקה היא מצווה ממש מיוחדת. בעולם הזה נתינת הצדקה הופכת את העולם למקום צודק יותר, שלכולם יהיה מה לאכול ומה ללבוש. בזכות שיש לנו אנחנו דואגים לתת לאחרים, והופך אותנו לאנשים שלמים יותר, ומקרב אותנו לדמות לבורא עולם, שהוא כולו נתינה, וזה בעצמו מתנה גדולה בעולם הזה. כי האנשים שהופכים להיות נותנים, השם מעביר את השפע לאחרים דרכם, והם זוכים שלא יחסר להם. וואו, יישר כוח אברהם. וואי, נגמר לנו הזמן. וואי, איזה שווה לי לתת צדקה, נכון? נכון, שווה כל יום לתת צדקה, אפילו רק שקל. תודה רבה לכם שהייתם איתנו בלימוד הפרשה ביחד, ובעזרת השם ניפגש שבוע הבא בפרק הבא. ביי.